סט, 13 מפתחות רינג ראצ'ט ממידה 8 עד 32, 355 שקלים כולל לא, מע"מ. אני, נכון. אמרת לי אחרי 335 שקלים. כולל מע"מ? אחרי שהוא כולל מע"מ. אומר מה אתה נכנס? מע"מ. סט, רינג ראצ'ט 13 מפתחות ממידה 8 עד 32, 355 שקלים כולל מע"מ. אחריות לכל החיים. סט, 163 חלקים, שכולל ראצ'ט רבע, 3 מיניות חצי, בוקסות של הרבע, בוקסות של החצי, בוקסות של 3 מיניות, רינג ראצ'ט, רינג פאנל, אתה מבין? רק ב-800 שקלים. אתה לא מקצועי, לא כמוך. בוקסות עמוקות, בוקסות קצרות, רינג פתוח, רינג ראצ'ט. רק ב-800 שקלים. עכשיו הוא הלך לישון. מה? עכשיו הוא הלך לישון. לומנס? אבל אתה לא יכול לקרוא את זה ככה. לא, אוקיי. אתה לא יכול לעשות, תקבלו מבצע. לא, ניסיתי להבין את הכתב שלך. יש לך משהו על הכתב שלי? כן. אבל אני לא סיימתי כיתה ב' בגלל זה. וקבלו מבצע... רגע. לאט, לא צריך מהר, לאט. תערוכת השנה במ"ג הצפון בכרמיאל מחכים לכם 14, 15, 16 לחודש 5. כל המותגים הכי מובילים... עוד פעם. ארגז כלים קיובריק דגם פריים, 900 שקלים בלבד! 780.